להתרסק אל תוך הקיר לא כל כך בא לי, למרות שזה נראה לי הפתרון הכי מהיר. לא שיצא לי לבדוק, הקיר היה רחוק, אבל בתור פתרון למוצא אחרון זה נשמע לי אופטימלי, לפחות הרעיון. אחר כך נעשה, לא התאפסתי למרות שדי חיפשתי ספר בנושא. לא שתפסתי פתאום פחד גיהנום, אבל בתור המסכן שהולך להיות שם כן זה נשמע לי די נורמלי, לפחות להתעניין. מכתב קטן, לא התעקשתי למרות שכן קשקשתי משהו לא מובן. לא שביקשתי נורא להסביר מה קרה, אבל כיוון שהיום אני עוזב את המקום זה נשמע לי מינימלי, לפחות לומר שלום. לפחות לומר שלא אכפת לי כבר מאנשים שמתרגשים מכל דבר. להתרסק אל תוך הקיר לא כל כך בא לי, למרות שזה יצא לי דווקא היום סביר. לא שחבל לי פתאום ללכת עוד היום, אבל בתור הלחוץ שמחכה